לפני הרבנים, הטענה כזו שקוראתי שמוכרחים להעביר פה בכל זאת נקודה חשובה. מדובר על סנהדרין. מדובר לכאורה על משפט. זה באמת זה לעשות אמרנו בתוך עם ישראל. אבל מה מעמדה של סנהדרין בקשר לעמי העולם? נגיד שיבואו פה, ישפטו, יחליטו שמגיע עונש כזה או אחר, האפיפיור, אובמה. איפה זה כתוב? דבר כזה צריך להיות כתוב באיזשהו מקום, מה אנחנו עושים מקרה כזה? אז אנחנו לפני כן נקראנו ולא את הכל. נקראנו משהו בשם הרמה. הרמה אומר שכך נצטווינו בתורה, כך צילה משה מפי הגבורה, שהרמב"ם אומר שמשה צילה מפי הגבורה, זאת אומרת שזה מעוגן במצווה עשה של תורה. איפה זה כתוב? אז קראנו לא מזמן, בפרשת שופטים, כי תקרא אל עיר להילחם עליה, וקראת אליה לשלום. מה זה השלום? שהוא למד, הוא יודע, אבל שיקבלו עליהם שבע מצוות לנוח. בשביל מה אתה קורא להם בשביל שב בבית? מה זה היציאה הזאת למלחמה? אבל זה מצוות עשה של תורה, כמו שיש מצוות עשה לפגוש את ארץ ישראל. יש מצוות מלחמת רשות, יש שם מצוות. איך זה כתוב בין השאר? במלחמת רשות, אם אתה רואה אישה יפתוע, אז יש עוד מצווה. אפשר להתחתן, איך מתחתנים, חדורים. זה מצוות של תורה. מי מחליט על היציאה למלחמה, למלחמת רשות? דוד המלך שואל את הסנהדרין, האם אני יכול לצאת למלחמה לפגוש למשל את ארם נהריים ואת ארם צורה? אז אומר הרמב"ם שדוד המלך הלך לסנהדרין ושאל אותה אם אני יכול לצאת לכבוש, וכל מה שעושה דוד המלך עשה על פי בית דין הגדול, כך אומר הרמב"ם. ואז הוא יצא לכבוש את ארם נהריים ואת ארם צורה. הכיבוש הזה, לכאורה, יצא עושה משפט, יושב בארץ ישראל, יושב בירושלים, עושה משפט של דין ארם נהריים, ארם צורה, שמגיע להם כל מיני עונשים וכדומה, ולהגיש ולקרוא להם למשפט ולהחליט אם אנחנו מתאבדים להם. זה לא הולך ככה. זה דין שונה. בישראל אתה לוקח לבן אדם, שופט אותו. אתה לוקח גר תושב שלא נהג כהלכה, שופט אותו, מעניש אותו. אבל אצל גויים שהם אינם שומרים שבע מצוות לאנוח, כבר לא תרצח ולא לא תגזול ולא זה, קוראים להם לשלום. הכוונה, אתם מקבלים שבע מצוות, אז אנחנו עוזבים אותך בחיים. אם לא, מצרת עליה ואתה הורג את כל זכורה לפי חרב, רק את הנשים אתה משאיר, אבל איך אתה משאיר אותם? הם כולם צריכים לקבל על עצמם את השבע מצוות, ואז אתה משליט את שבע המצוות באותה עיר. ופה כרגע שאלו, אנחנו אין לנו כוח להילחם, אבל אנחנו מי אמר לכם שכך כוח או לא? הקדוש ברוך הוא נותן לך כוח לעשות חיל, ולכן הוא זה שציווה ללכת מעיר לעיר לכבוש אותך ולהשליט את שבע המצוות בעולם. זה תפקידו של מלך המשיח בן השאר, שלא בא כמשיח אלא הוא בא לקיים את המצוות הללו. הוא יכבוש עיר אחת, שם שומרים שבע המצוות, יכבוש את עיראק, את טורקיה, יגיע גם לאיראן, ישליט בכל המקומות האלה שבע מצוות בני נוח. אבל להשליט זה לא במשפטים אלא במלחמה. במלחמה צריכה להיות לא דווקא להרוג, אלא להפך. הוא אומר להם, אני קורא לכם לשלום, אז אם מרים את הדגל, אומרים מעכשיו אין נצרות, אין אסלאם, המסגדים הצריכים של הנוצרים, הצללים יורדים, ועכשיו בשורים של המצרונינו. זה תפקידו של מלך המשיח, להביא את העולם כולו למציאות ש...
ושבע מצוות. אז זה לא עניין למשפטים, זה עניין לביצוע. פשוטו כמשמעו. ולכן אומר הרמב"ם, שאם אתה פוגש בן אדם ברחוב, שאיננו שומר שבע מצוות, אתה, כך הוא אומר, אם יש לנו כוח, אתה צריך להרוג אותו, אתה צריך להרוג אותו. אם אתה תופס את דברם ברחוב, ואתה אומר לו, אתה שומר שבע מצוות, וכן הלאה. בשביל זה יש רמב"ם. אם אחד מאיים עליך להרוס אותך, אז בבא, גם להורגך, שיהיה להורגו, אתה לא קולע.